אני אין לי לא עניין עם המסרן הזה ולא עם המסרן הזה. אני יכול להגיד לך ספציפית על הנשק הזה, זה עם Z4. אנחנו מחכים לכיתות הכוננות שלנו. שזה נשק מעולה. למה אני אומר לך שהוא מעולה? כי פה בקליבר 3 אנחנו יורים איתו כמויות אדירות של תחמושת, ואם הוא עומד פה, הוא יעמוד בכל מצב. הוא עומד בגשם, בשמש, בבוץ, בזה, ואני אישית, הנה, זה הנשק האישי שבחרתי, בחרתי אותו. ופשוט נשק טוב. אתה עושה עבודה סופר חשובה. אני עושה לכם כאן הרבה פקק, אבל אני מפילה מסעסק. אתם לא רוצים לספר לכם כמה נשק מצילך. השר, רגע, צריך לעזור פה לחבר'ה של היישובים עכשיו, לחמש אותם נשקים ארוכים. החלוקה היא ביני לבין הצבא. אני אחראי על שטחי הבטחה שנקרא, דרום, צפון. מרכז, כאן אני עם חמש כמה שיותר בנשק כזה, הוא גם חכים מאוד נשקים, כי צריך הרבה נשק. צבא גם צריך בתוך היישובים לחלק לכל המתיישבים, וכל המתיישבים צריכים גם לדעת שאנחנו הקלנו עוד ועוד ועוד ותבחינים בכל הקריטריונים לנשק, ולכן נשק פרטי עכשיו, לפנות לאתר, ולעשות, לבקש אישור, סבלנות, אבל זה קורה, ברוך השם. נכון? ראית? אין מעצורים, הנשק עובד כמו מכונה ואתה עושה עבודת קודש לעם ישראל. אין מעצורים לחיילים שלנו, לשוטרים שלנו, לכוננות שלנו, לכו לכסח.